שלום, שמי אברהם שיץ, אני יליד 1934, זאת אומרת היום אני בן 75. עבדתי במשך מעל 40 שנה בבנק, בתפקיד בכיר. לפני כשנתיים, בעת טיול ביפן, התחלתי לרגוש כאבים באגב התחתון, והלכתי לרופא המשפחה שלנו בקופת חולים. הוא אמר לי, Welcome to the club, אתה אדם מאושר, עד עכשיו לא סבלת בכלל בגב, תגיד תודה שכל השנים שעברו היו בסדר. שלחו אותי לבדיקות, לצילומים, לרנטגן, והבחינו שיש לי פריצת דיסק בין החוליה הרביעית החמישית, והתחלתי בטיפולים, בהתחלה בטיפולי פיזיותרפיה, אחר כך הלכתי, וזה לא עזר, עזר מעט מאוד, קיבלתי גם טיפולים בחשמל, בטנס, זה אמנם הרגיע קצת את הכאבים, אבל זה לא שיפר את ההרגשה. אנשים שהכירו אותי, אמרו, מה יש לך? מה אתה הולך כפוף? אתה הולך לצד? אתה יודע. אני הולך לספר להם מה שכואב לי. עיקר הכאבים היו תמיד בבוקר לקום, היה סיפור. התחלתי אחר כך, אחרי פיזיותרפיה שלא עזרה לי, הפנו אותי לכירופרקט. הייתי את שני כירופרקטים, פעם בקופת חולים, אחר כך בפרטי. זה עזר מעט מאוד, אבל זה לא פתר את הבעיה. בסוף הגעתי למנהלי מחלקות בבתי חולים, שניים, ואחד מהם אמר לי, אתה חייב לנתח, זה לא יעבור לבד, אם זה אתה סובל כבר שנה שלמה, אתה חייב לעשות ניתוח וזה לא בעיה, ואני עושה את המתוחים האלה, ואחרי יומיים אתה בבית. אשתי אחר כך אמרה, היא רוצה second opinion. והלכתי לעוד מומחה שחזר עכשיו עם שיטה חדשה אחרי השתלמות בארצות הברית, והוא גם כן אמר לי, תשמע, אם עד עכשיו זה לא עזר לך, אתה חייב לנתח, אם לא תנתח אתה תגמור בכיסא גלגלים, אתה תאבד את השליטה על הסוגרים וזה יכול להיגמר לא טוב. למזלנו, אני אומר מזלנו כי אשתי הייתה מודאגת מאוד והיא הלכה אותי וליוותה אותי כל הזמן, דיברה עם המחותנים שלנו שיש להם חברים בירושלים, והיא אמרו, תשמע, מה שאתה מספר לנו גם הייתה עלה, והיא הלכה לאוסטיופת שהוא מקבל בירושלים, תנסה. ואז יצרתי קשר עם שינן שלו, שהוא פעם באחת לשבוע מגיע לתל אביב, אני תל אביבי, ואשתי שאלה אותו, תשמע, אתה... זה יכול לעזור? הוא אומר, אני אנסה כמה טיפולים ואחר כך אני אגיד לכם אם 3-5 טיפולים אני אוכל להגיד לכם אם אני מסוגל לעזור לו. ותודה לאל, הטיפולים שלו דווקא עזרו, ועד היום אני מטופל, כיום אחת ל3-4 שבועות אני מגיע, אין לי כאבים, אני הולך זקוף, והחברים שלי רואים אותי זקוף והם אומרים, יופי שהתיישרת. וזהו, עד עכשיו הכל בסדר, אני מקווה שימשיך להיות בסדר, אין כאבים.